הבחירות שלנו, הפעולות שלנו, רגעים גדולים וקטנים כאחת, מעצבים אותנו לכדי כוחות הגורל. מאסטר, בדיוק סיימתי את הפטרול. תחזרי הנה, ומהר. מאסטר יודה, אסוקה תגיע בקרוב. אני יודע שהטקס הזה חשוב לה מאוד. מגיע הכבוד זה לה, לשלך פדואן, סקייווקר צעיר. אל תדאג, היא תבוא. יודע זאת אני. סליחה שאיחרתי. אסוקה, מה קרה? בואו נסכם את זה שהיו בעיות בדרך. צנועה ואמיצה את מאוד. סימן לבגרות זהו. התקדמות רבה הוכחת, אסוקה תנו. להפוך ללוחמת ג'די, בדרכך את. תודה לך, מאסטר יודה. אני גאה בך, ילדה. כל מה שאתם אוהבים וחייבים לראות מחכה לכם בערוץ דיסני.